ובשניהם עשר חודש וחודש אדר. ובשניהם עשר חודש וחודש אדר, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך פרטו להיעשות. ביום אשר סיפרו, אויבי היהודים לשאת להם, ונהפוכו אשר ישתו היהודים הם על שונאיהם, נקלו היהודים בריהם, בכל מדרון המלך כתרי ראש, לשלוח יד מבקשי רעתם, ואיש עמד בפניהם, כי נפפחתם על כל העמים, וכל שרי המדינות, והאחש דפנים והפחות, ועושה המלאכה של המלך מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. ובשניהם עשר חודש וחודש אדר, בשלושה עשר יום בו אשר הגיע דבר מלך ורצו להיעשות. ביום אשר סיברו, אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוכו אשר ישתתו היהודים הם על שונאיהם, נקלו היהודים בריהם, בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, וכל שרי המדינות, והאחש דפנים והפחות, ועושה המלאכה של המלך, מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גרוב מרדכי בבית המלך, ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך בגדול, ויכו היהודים בכל אויביהם, מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן בירה, הרגו היהודים והבית 500 איש. ואת פרשנדתה, ואת שטלפון, ואת אספתה, ואת פורתה, ואת הדליה, ואת ארידתה, ואת פרמשתה, ואת אריסאי, ואת ארידאי, ואת ויזתה. עשר את פני המן, בן המלדה, צורי היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא, במספר ההרוגים, בשושן בירה לפני המלך. ביום המלך אסתר המכה, בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש. ואת אסתר את פני המן, בשער מדינת המלך, מה עשו? מה שבתך ונתן לך, ומה בקשתך עוד? ותעש, ותאמר אסתר, אם המלך טוב. ותאמר אסתר, אם המלך טוב, ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן, לעשות כדעת היום. ואת אסתר את פני המן, יתלו על העץ. היום המלך לעשות כן, ותינתן דעת בשושן, ואת אסתר את פני המן תעלו, ויקהלו היהודים אשר בשושן. גם ביום הבא עשה לחודש אדר, ויגרו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו, ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם, ורוג צוניהם, 570,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח בבשר בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן, נקהלו ב-13 בו, ובבשר בו, ונוח ב-15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים ברערי הפרזות עושים את יום הבא עשה לכל שדה שמחה משתה ויום טוב ומשלוח מנות איץ לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים לכל היהודים, אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם, להיות עושים את יום הבא עשה לחודש אדר, ואת יום 15 בו, בכל שנה ושנה, קיימים אשר נחו בהם היהודים אויביהם, והחודש אשר נמפח בהם מגון לשמחה ומעבר ליום טוב.
לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן המלטה האגגי צורח על היהודים, חשב על היהודים לאבדם, בפרפור הוא הגורה לאומם ולאבדם, ובואה לפני המלך אמר יוסף אל ישוב וחשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו ותולותו ואת פניו על העץ הכן קראו לימים האלף פורים השם הפור. הכן על כל דברי הגרת הזאת מראו ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל צהרם ועל כל הנביאים ועל כל הנלווים עליהם לא יבוא להיות עושים את שני הימים האלה כי חבם אותי זמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים על שבע ועשרים ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו לנפשם ועזרם דברי צומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר.